טוב, אז השבוע בעצם בפעם הראשונה, בית ספר שיתף פעולה עם השגרירות האמריקאית בירושלים. ביחד, בשיתוף פעולה עם בית הספר, ערכנו יום בנושא כבוד האדם, ערך הדמוקרטיה, חופש הביטוי, איך להתמודד עם מצבים שאני לא מסכים ואיך אני יכול לפעול כדי לשנות אותם בדרכים דמוקרטיות. אני הילד שקוראים לו חנון, הכל בגלל המשקפיים. אני חושב שהיום בסך הכל מאוד נהניתי, כי אני ראיתי את כיתות ח' וז' במקום אחר. אני מרגיש חוויה נהדרת, ברצינות, אני אהיה יותר טוב, אני ארגיש ממש שמח עם הגוף שלי ככה שאני לא אחמם יותר, אני אפסיק מכות, אני אפסיק אותה. ויעזור למי שבכל מיני דברים שצריך עזרה וזה. אני הילדה שבורחת לדמיון. אני מאוד מאוד שמח שבזכותכם הגענו לפה, שזה חיבור מעניין, שדרך ירושלים, ה-SOS שיושבים בדרך כלל בתל אביב, אנחנו עובדים בכל הארץ, אבל אני מאוד שמח על השילוב הזה, שגרם לנו גם להכיר אתכם יותר, גם להכיר את בית ספר קדמה, ואני חושב שזה מבורך. הרי כולנו בני... היום כאילו זה נתן יותר ביטחון לכולם, על זה שמדברים על האלימות, שצריך יותר להתנהג בכבוד לאנשים ולא להכריח אותם לעשות דברים שהם לא רוצים. אני חושב שזה תורם המון. זה יתרום להמשך, אני מקווה, לשיתוף פעולה שלנו ביחד. ואני מקווה שזה תורם לילדים. אל תלעגו לי אף פעם ואל תחאיבו לעולם. הרי כולנו בני אדם ואף אחד אינו מושלם, אל תלעגו.